צופים יקרים, אני מתנדבת באגודת צער בעלי חיים. לא טעית, זאת עניתה. כשמתנדבת, אני לכל. ברגע זה אני במכבסה. זה כמובן מה שאני מקבלת מאנשים שנותנים כתרומה. זה יכול להיות שמחות, סדינים, מגבות וכל ציוד חימום. מפני מה? החורף מגיע, זקוקים, זה כואב לראות את הכלב. למה? למה? זה כואב, אני בא לי לפקוד שאני רואה את זה. הוא ילד, הוא נשמה כמו אנו. הם מבקשים את החום, הם לא מדברים, אבל הם רועדים. קר לכלב, זה כואב. תבואו בבקשה ותראו איך שהם זקוקים לחום. ממש, ילדים שלנו, פשוט ילדים. זקוקים, נכון פופי? חולצה עכשיו במזג, אבל לא כל כך קריר, שמתי חולצה דקה. אבל בחורף שקר מאוד, יש לו שני מילים. ובבית, במיטה, יש לו שמחה מחממת. יש לו כמובן פוך מחמם. הוא ילד שלי. אנו צריכים להתחשב בכל הכלבים והחתולים. אז בבקשה, תרומה, סדינים, מגבות, שמחות. ותודה רבה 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 שאתם באים הנה ונותנים. הכלב לא מדבר. אבל הוא מודה לכם שאני מבית המבט, כוח חבר נאמן, שאומר תודה. לסיום, חורף חם, מעניתה, ומכל בעלי החיים, שבכל מקום נמצאים, כולל אגודת צער בעלי חיים, חורף חם, ומחמם. גם פופי אומר לכם, שלום, צופים יקרים, ותודה רבה לכם, כי הוא איפה לבוש ילד, נכון, נראה כמו ילד. תודה רבה רבה רבה, מחכים לכם לתרומות. להתראות.